עולי הרגל במאה ה-18, שהשקיעו את כל חסכונותיהם כדי לבקר בעיר הקודש ירושלים, הגיעו לנמל יפו. אז עיר ערבית עם ריחות וצלילים זרים, ואפילו מאיימים למי שזה עתה הגיע. המקום היחיד אז בו ידעו היהודים שהתקבלו בברכה היה חאן זוננה. במקום זה הוקם בשנת 1740 החאן היהודי הראשון של יפו. שלום, כאן זה חאן זוננה? כן. אני פה במסע עלייה לרגל והזמנתי חדר ללילה עם ארוחת בוקר. מה זה, פה זה חאן זוננה? מאיפה נחתת עלינו? אתה באיחור של 250 שנה. המקום משיפוצים כרגע, בחייך. זה המקום הזה משמש כבית כנסת לעולי לוב, יפו העתיקה. מה טוב. נעים מאוד, ירון קליין, מנכ"ל העיר העתיקה. גולן, נעים מאוד. אהרון קחמן, הגבאי והחזן של בית הכנסת. יפה, נעים מאוד. הסיפור של המקום הזה סיפור פנטסטי. הגבאי הקודם, ב-1949, הסתובב פה, חיפש מקום לעשות בית כנסת. פגש אותו כומר פרנסיסקני. אמר לו, חכה. הביא לו מפתח. אמר לו, המקום הזה נקרא בית אליהוד, בית היהודים. כך תשתמש בו לבית כנסת. לקח אותו, ומאז ועד היום, בית הכנסת משמש כבית כנסת לעולי לוב. במבנה בו שוכן כיום בית הכנסת לעולי לוב ביפו, שכן בעבר חאן זוננה. בשנת 1726 החל לפעול ועד פקידי קושטה, שתמך בעלייה לרגל וארגן אותה. אוניות שיצאו מקושטה לקחו את עולי הרגל מאירופה לארץ ישראל. ההפלגה ארכה ימים רבים, והתנאים באונייה היו איומים. צפיפות, יתושים, אוכל מזוהם ושודדי ים. עבור עולי הרגל התשושים, מימן ועד פקידי קושטה גם את בנייתו של בית כנסת קטן ואת האכסניה שנודעה בשם חאן זוננה, ששימשה כמנוחה ראשונה לאחר המסע המפרך. היה גביר, ושמו יעקב זוננה. גביר שהיה ראש פקידי וגבירי קושטה. הוא הגיע לכאן והבין שצריך למצוא פה איזשהו מקום לנה אכסניה, להכין את היהודים לקראת העלייה לרגל לעיר הקודש. אחרי מסע מפרך, היו מקבלים אותך בחאן, היה פה מקווה. היית לן פה לילה ומכין את עצמך נפשית, רגשית ופיזית לעלייה לירושלים. זה ספר, בן 300 שנה, פה כתבו עולי הרגל את חוויותיהם בארץ ישראל, וואו, במסע. מה, זה, זה בטח הסתייע. וואו, זה מרגש, אתה אומר. איזה יופי. אין יותר טוב להתחיל מסע לי על הרגל עם קפה טוב וחברותה טוב. רגליי הוליכוני דרך רחובות צערים והכלכלים. כך החל מסעי מהעיר יפו אל עיר הקודש ירושלים. וואו. יוצאים לדרך. לאורך הדרך מיפו לירושלים פסעו עולי הרגל בכל הדורות, אולי יותר מאשר בכל דרך אחרת בארץ. את הדרך עשו בעיקר ברגל, בהדרכתם של מלווים מקומיים. רק מסעות כבדים הועמסו על גמלים. המסע לא היה קל. עולי הרגל התמודדו עם השמש הקופחת, הדרכים המסולאות ועם המחסור במים. צריך לחסוך במים.
וואו! וואו! פה, פה! וואו! חכו רגע! חכו רגע! אהלן, גולן. יורם. יש לכם מקרה, מים אפשר? חופשי. התייבשתי, תודה. שתי חופשי שלנו עוד הרבה. תרביץ. אמן. וואלה, נראה לי הרבה זמן לשאתי איתה. כן, תודה. שירך, אז מה אתם עושים כאן? אנחנו מתעילים לירושלים, אבל זה לא סתם טיול. זה טיול עלייה לרגל. ברצינות? כמו פעם. מה, גם אני עולה לרגל. ברצינות, איזה יופי. בוא תצטרף אלינו. אנחנו במינה הולכים את העלייה, יאללה, בוא, בוא. בוא איתנו. תגיד, אז מה זאת אומרת טיול עלייה לרגל עם חבר'ה כאלה צעירים? למה? כי זה בדיוק ההתחברות היהודית בנשמה לירושלים. קשה לך לעלות? כן, ומה? הקושי הזה מנקה לך את הנשמה. לא סתם חכמינו אמרו עלייה. כי זה לא רק עלייה פיזית, זה גם עלייה רוחנית. הנשמה שלך עולה. אתה מרגיש את ירושלים בעומק. ואז אתה קונה את ירושלים בייסורים. ויהי כרדת היום, חנינו למנוחת לילה, והזהירונו המלווים שעלינו להסתיר היטב כל דבר מזון, שאם לא כן, יבואו חיות טרף לקחתו והסכנה גדולה. חושך ירד ועלתה גדולה, והחלו להישמע קולות שאין אוזני רגילה בהם, נעמות ורחש צעדים ותזוזה והעין אינה רואה דבר. פחד גדול יורד עליי, וכל בני החבורה ישנים, ואני מרגיש לבדי עד מאוד. תודה רבה על החמור. ניפגש בירושלים. להתראות. איזה יופי, חמוריקו. איזה עיר מדהימה. מה הפלא שכל כך הרבה אנשים חלמו עליה, געגעו אליה. ירושלים. חמוריקו, אל תיעלב. מכאן אני אמשיך לבד. לאחר מאורעות סוענים, ליבי מתעורר לתפילה. ביראת התרוממות שקטה התעטפה עליי נפשי. שאי ברכה, עירי היפה והקדושה ירושלים. ממרחקי מרחקים באתי אלייך להביא לך ברכתי. המסע לארץ ישראל מחברת אותנו עם עולי הרגל לאורך דורות רבים. עולי הרגל ממשיכים להגיע לכאן, לארץ הקודש. היום הם באים במטוסים,
והמסע כבר לא מפרך וקשה, כפי שהיה בעבר. גם חן זוננה, המקום שבו אתם יושבים, הוא כבר לא מה שהיה, אבל הוא עדיין מרגש, והקירות שלו עדיין ספוגים בחוויית העלייה לרגל. אלורה, אלורה, לכבוד גפן שהעמים